היי מוגזמות. טוב, הכנתי לכם השבוע ולוג, אבל בגלל שהוא פשוט עשוי מקלעים של רגעים במהלך השבוע שאני אוכלת בהם, החלטתי שאני אוסיף קריינות כדי שזה יהיה קצת יותר ליניארי. וכמו שאתם רואים, אני עם המסכה הזאת על הפנים, וזה למרות שזה מסכה צ'יפ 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 מהסופר פארם, שברגעים אלו משחיתה לי שנות טיפוח של הפרירי. פשוט אני לא מאופרת, והחלטתי שעדיף שאני אראה כמו אסלן, האריה מנרניה, כמו אסלנית, מאשר שתחשפו לקרקס הזה. אז אנחנו נתחיל. טוב, אחד הדברים הראשונים והמרגשים שעשיתי השבוע זה לקחת את אבא שלי לאירוע. היה מין אירוע, הרצאה כזאת של 50 שנה לצוללת צהובה של הביטלס. הם עשו. Happy Socks, שזה מותג גרביים, עשה מין קולקציה מגניבה של גרביים של הביטלס, של צוללת צהובה. והם עשו מין אירוע, הרצאה והופעה, ולקחתי את אבא שלי, והכי הרגשתי כאילו אני הכי מפרגנת לו ועושה לו טובה, כי כשהייתי ילדה הוא הראה לי את הסרט הזה, צוללת צהובה, וחשבתי שזה תהיה כאילו סגירת מעגל ממש מקסימה, אבל הוא פשוט הגיע וישב בטלפון כל האירוע וכתב שם שירי הייקו או whatever he does, וכאילו אחר כך כאילו, כשהייתי בטוחה שהוא יגיד לי, יו, תודה שלקחתי, הוא אמר, כן, האמת שבאתי, רק הריחמתי עלייך שאין לך חומרים לבלוג, ואני יודע שאת רוצה לצלם אותי. Like, what kind of a dad is that? אבא, אני התחלתי לספר לי על שגרת הטיפוח שלך, יש לך מוצר של שנל שאתה משתמש בו, לא? בהחלט, בהחלט. בעבר אני לא כל כך הייתי מודע לעניין הזה, אבל בעקבות השנים, בהחלט אני מודע שהקמטים הולכים ורבים. ואתה מרגיש שהקרמים עוזרים לך לקמטים? לפחות ניסיון פתטי ואמונה, וזה גם נחמד קצת לפנק את עצמך, לשים קצת קרם פה, ומשהו מתחת לעיניים, כאן אני שם. רגע, השגרת טיפוח זה לפני השינה? אחרי המקלחת, שזה לרוב לפני השינה. אוקיי. לעתים זה גם בבוקר, אחרי טיול בוקר סביב הכפר. אני מתקלח, מתרענן, אז אני עושה לעצמי טיפולים קצת קטנים כאלה. ומרגיש שאני תורם... כשאתה עושה משהו למען עצמך. למען עצמי, תורם לאיכות חיי, ומשלה את עצמי ש... שזה עושה משהו. שתעפות להם... רגע, אבא, איזה סוג, איזה מוצרים יש לך למשל? איזה אתה אוהב להשתמש? יש לי את הדבר הזה היוקרתי, הבושם השיקומי של האור, של שנל אני חושב. אוקיי. שזה עולה בערך מיליארד דולר. אוקיי. אני לוקח ככה טיפות קטנות, שם תרסיס קטן על האצבעות ומתופף קלות, מתופף קלות. אוקיי. זאת ההנחיה, אלה ההנחיות שקיבלתי. רגע, אבל אתה מטפל בעיקר בקמטים של העיניים? מתחת לעיניים. יו, אבא, אתה יודע, זה ממש פיוטי הרגע הזה, כי אתה כאילו מדבר על קוסמטיקה, לא, חכה, אתה מדבר על קוסמטיקה, ובמשקפיים שלך משתקף הסמל של סופר פארם. יום אחרי זה הגיעה אליי בבוקר חברה שלי ליאת, ואני החלטתי שאני הולכת להכין לה פנקקים, וגיליתי שאני לא ממש טובה בלהכין פנקקים, ואז פשוט פרשתי והחלטתי לתת לה להכין בעצמה את הפנקקים, כי זה באמת, אתם צריכים לדעת שאחד באמת המוטו הגדול בחיים שלי זה שגם אצלי בבית מארחים אותי. הנה לליאת הקטנה פנקק,
זה פעם ראשונה שאני מכינה פנקק מאפס, תמיד הייתי קונה כזה פילסברי וואטאבר, אז נקווה שזה יצא טוב. היי, זה לולו. אוי, הוא רוצה להגיד שלום. כן, אימא, תגיד שלום. איך את מכריחה אותו לרדת מהמיטה, הוא כזה לא קרה. לא, לא נכון, הוא רצה, בגלל זה הוא קרה לי. ליאת, תגידי שלום. אני אמשיך לצלם איך אני מכינה לך את הפנקיקים. That's cute, נשי. רגע, בואו נראה מה כתבו לי לעשות. הוא מערבבים ביצים, חלב וסוכר. או, מוסיפים את הקמח לאט לאט. אוי, וואו. אוי, אז אני צריכה לעשות מחדש, נכון? מה, למה? כי כאילו לא הוספתי את הקמח לאט. הוספתי את הקמח כאילו בבת אחת. נראה לי שכן, כי זה אמור להיות כזה עם פלאף. אוה, פאק איט. טוב, מקסימום. אני מערבבת ונקווה לטוב. מקווה שזה יהיה סבבה, בואו נראה מה עוד צריך להוסיף. וואו, שכחתי כמה נוטלה, זה טעים. מחממים מחווה טפלון עם שמן ויוצקים. אבל מתי שמים את הסוכר? לא, לא שמתי סוכר. כף סוכר. זהו? לא, זה אמור להיות יותר מזמין. פאק יו. טעם. אולי צריך עוד חלב? נו, שלב, אתה רואה שאנחנו בקרייסס. אני אופטימית, אני הולכת להעביר אתכם עכשיו לאזור המחוות, ואנחנו נראה איך אנחנו מתפעלים את החרה הזה. טוב, אני אופטימית ליאת. לא, כאילו, בואי, זה גוש בצק, זה בסך הכל צריך להיות טעים, בואי נקרא. לא, זה הכי אמור להיות נוזלי, כמו את יודעת, קרפים, את לא תוכלי לשחק עם זה. ליאת, אל תתערבי, אני יודעת מה אני לא עושה. Oh my god, this is horrible. את לא תוכלי... Oh fuck. כן, מבינה לחק את זה. Oh god, that is bad. מבינה, זה אמור כאילו להיות כזה... תוסיף להיות חלב. את חושבת? כן. טוב, רגע, זרקי את זה לשקית שם. ליאת, אני מרגישה שאנחנו נכשלות. כלומר, אני לא הייתי פה. ליאת, נכשלתי בפנקק שאני מכינה לך. כן, פינטסטי על פנקק כמו באיזה... נו, איך קוראים למקום? כמו בבנדיקט, שזה מגיע כאלה... אבל אני אכין לך כזה. תכף זה יקרה. תוסיפי חלב או סוכר או משהו. כן, חלב. טוב. אני מרגישה כמו ילדה קטנה שמשחקת בעקרת בית. טוב, סורי כפרה, אבל עכשיו את אחראית על הפנקקים. It's your job now. I don't know. אני אומרת לך, היינו צריכים לעשות כאילו... אהו, it looks so bad. לא יודעת, אולי כן. אתה חושבת שאנחנו... מה, שם בדיוק משהו במתכון וזה לא עלה? כן, אבל הקטע שהם אמרו לשים לאט לאט את הקמח. לא שינית מינונים? לא שיניתי כלום כבר, ועכשיו יהיה איזה טעם של גוש חלב. Give it a go. זה צריך להיות יותר נוזלי קצת. למה? זה נראה לי ממש נוזלי. לא, יותר נוזלי מזה זה יהיה כאילו מבאס. ליאת הולכת להפוך את הפנקק, נראה עד כמה הוא כושל. אוו, נראה חמוד! Adorable! לא, תמור להיות יותר חום אחיד כזה. שאלה, ביץ'. ליאת, תראי, תראי במצלמה את קרפדת הספה. קרפדי. גד, הרמת הפנקקים נראית לוהטת. אני מצלמת את הרמת הפנקקים שלנו. תראו, יצא לנו בסוף יפה. כעבור 3.5 שעות. כעבור 4 שעות. סטפוש. הורדתי את רוב הדברים מהמסיבת יום הולדת והחזרתי את כל הדברים הבוטניים לסלון שלי, גם את הפקינז הבוטני. תראי את הפנקיקים שלנו. They are gorgeous. טוב, תעשי כזה מזיגה סקסית של מייפל. אבל אל תשימי הרבה כי אני בכלל רוצה נוטלה. טוב. Oh my god, this is gonna be sexy. Pretty. אוקיי, ועכשיו תראי איך את מפזרת. וואו, לא רואים כלום. לא יצא ממנו. יואו, יש משהו שלא ייקשה לנו היום. טוב, סיפור שמאגד בתוכו, זה בעצם משל לשוויצריה הקטנה, אוקיי? זו המהות של שוויצריה הקטנה. קניתי לפני איזה חודש את הסירופ הרשיז הזה בשוויצריה הקטנה, ועכשיו ליאת שמה אותו על הפנקק שלה. ואז היא התלוננה שהוא קצת מר וזה, ואמרתי לה, מה? אבל קניתי את זה לפני חודש. ואז הסתכלנו על התוקף.
והתוקף הוא ל-22.9.2017. אחר כך הכנתי פאי פקן, ליאת ישבה על הספה ועשתה God knows what, ואני הכנתי פאי פקן, שזה כאילו אחד מהדברים, זה הדבר היחיד שאני יודעת להפות ממש טוב, ורציתי להחזיר לעצמי קצת את האגו של האפייה. טוב, ליאת ולולו עובדים על הספה, אתם נראים מאוד חרוצים ליאת. מה? אוקיי, ואני בזמן הזה ליאת אכין את הפאי פקן שאני צריכה להכין לצרכי הרוח שאני הולכת אליו היום. יום אחרי זה החלטתי שכאילו פשוט לא אכלנו מספיק השבוע, ומה שצריך לעשות זה לפגוש את רינת. רינת היא חברה שלי, היא מסוג החברות שכאילו אני פוגשת כזה פעם בשנה, אבל כאילו כל פעם שאנחנו נפגשות זה כאילו הכי מוכר כזה, כאילו אף פעם לא נפרדנו, כמו הרפס. Oh my god, יש פה צ'יפס עם שומן אדם מעליו, literally גושי צלוליטיס. אנחנו בסוסו אנד סאנס, שלום חמודה, ואנחנו שולחן בחוץ, שימו לב שכל שולחן מגיע עם גלי הקאה, אין לי הסבר אחר לדבר הזה, ואני רוצה שתעשי לי כאילו first impression. רינתי, I missed you so much. חמוד, לא? It's cute. טוב, תתאמי מהצ'יפס ותגידי מה דעתך. קדימה, בוא נעשה את זה ביחד. כן, ביחד? רגע, בואי נצטלם ביחד עם המגש הזה. טוב, אנחנו רוצות לצלם, אבל אנחנו נצטרך לאכול עכשיו, so fuck it, goodbye. וזהו, אלה כל הדברים שאכלתי השבוע, ואני הולך להוריד עכשיו את הסמוכתה הזאת מהפנים שלי, ואנחנו ניפגש שוב ביום שבת הבא. Oh my god, it's so gross. אגב, סוסו אינצן זה היה ממש טעים. אני הייתי בטוחה שזה לא היה טעים, זה היה, oh my god, בלעתי את זה פשוט. אוו, מה יש לידי? לולו, תגיד להם להתראות. הוא בז לכם. טוב, אנחנו נלך עכשיו וניפגש שוב בשבוע הבא. ביי יוש.